לפי דעתי, יש פגם מולד. קודם כל, באמת, רמת תוקפנות מאוד גבוהה. זה משהו שאנחנו באים איתו, כלומר... כל העולם, זו תכונה אנושית, כמו צבע עיניים, אוקיי? אז יש גם תכונות אופי, שהן גנטיות, ללא ספק. סף תסכול נמוך, אימפולסיביות, קשיי ריכוז וקשב. הילדים האלה שנולדים באמת עם קושי בפיתוח אמפתיה לזולת, וקושי בבניית הגבולות, הם הילדים שאנחנו צריכים להציב להם גבולות הרבה יותר נוקשים מהגבולות שאנחנו חייבים להציב לילדים רגילים. לפי דעתי, יש פגם מולד. קודם כל, באמת, רמת תוקפנות מאוד גבוהה. זה משהו שאנחנו באים איתו, כלומר... כל העולם, זו תכונה אנושית, כמו צבע עיניים, אוקיי? אז יש גם תכונות אופי, שהן גנטיות, ללא ספק. סף תסכול נמוך, אימפולסיביות, קשיי ריכוז וקשב. הילדים האלה שנולדים באמת עם קושי בפיתוח אמפתיה לזולת, וקושי בבניית הגבולות, הם הילדים שאנחנו צריכים להציב להם גבולות הרבה יותר נוקשים מהגבולות שאנחנו חייבים להציב לילדים רגילים.